טוב, בין כל החגיגות והאירועים הביטחוניים השבוע נדחק כמעט לחלוטין מסדר היום שלנו, יום הזיכרון ליהודי אתיופיה שנספו בדרכם לישראל. היום הזה מצוין מדי שנה בכ"ח באייר, יום ירושלים, לזכרם של כ-4,000 מבני העדה שנספו בדרכים ובמחנות בניסיונם לעלות לישראל. שתיים איתנו עכשיו באולפן, תקל אמרה. תקל, שלום לך. תקל אמרה. אמרה, כן, שלום לך, לילה טוב, תקל. ושלי ונדה, נכון? שלי נגדו ונדה. ונדה, ואת אחיינית של תקל, נכון? תקל היא דודה שלך. תקלה, היא דודה תקלה, שלך. תקלה, כן. תקלה, כן. שלושה ילדים איבדת בתוך חודש. כן, כן, שלושה. היינו בכפר, בכפר בלבו המריאם. היינו שם. בסודן? לא, לפני סודן. לפני סודן. לפני סודן, מהרנו כל הדברים שלנו. תפסנו 4 ילדים עם בעלי, גם גיסי אחד. שבע נפשות. יצאנו מהבית לדרך של... בדרך לסודן בעצם. כן, יצאנו, כן. בדרך תפסו אותנו, הרביצו לנו, כניסו אותנו לכלי. אחר כך בלילה, הכלי בנות לבד, בנים לבד. הבן שלי בוהה כל הלילה. יש שוטר, יש שוטר, שומר. אחר כך בבוקר, מי בוהה? הוא אמר לי, הבן שלי. הוא קרא לבא שלו, בוא תיקח אותו לבית קולים. הוא לקח אותו. אחר כך הוא שמע, היה תור. היה תור, החיר קצת. אחר כך הוא חזר, למה היית עד עכשיו? היה תור, אמר לו. הרביצו לו מפה, הוא נפל על הרצפה. כן. הרביצו לו מפה בגב, בראש. אחר כך זרק את הבן שלי אצלי. הוא נכנס לכלי של בנים. כל זה קרה לבעלך. כן. שלי, בעצם עוברת על תקל ועל המשפחה תקופה מאוד מאוד, מאוד מאוד ארוכה, מאוד מאוד קשה. היא כן. בעצם מאבדת שלושה מהילדים שלה בתוך חודש אחד בדרך כן. לישראל. בדרך לסודן. במחנות. כן. לסודן. הם בעצם במחנות, הם מתו בזה אחר זה, במחלות. לסודן. היא פשוט רוצה לספר את הסיפור שלה אחרי המון המון שנים שהיא שתקה. אבל אני הייתי הולה, לא קברתי אותו יד. לא קברת אותו? לא זכית לקבור אותו? לא, אפילו לא הסתכלתי. לא פתחתי עיניים, לקחו אותו, קברו אותו, עזרו. ושני הילדים האחרים? שני ילדים אני הלכתי, קברתי. כן. וגם הם מתו ממחלות? ממחלות, יד נתנו לה תרופה. לקחתי אותה לבית קולים, נתנו לה... תרופה כזה קטן. מקולקלת, כן, תרופה. כן, נתנו לה, תשימי מעל הגף. אני תלהי לבית, חזרתי בדרך כבידה. היא נפטרה כבידה. אני עושה ככה, אני עושה ככה. לא זזה. הילדה מתה על הגב שלך כן, בדרך הביתה. כן, על הגב הביתה. שלי, כן. כן. אחר כך נכנסתי לבית, יורדתי אותה, נפטרה. תקלה, למה לא סיפרת את הסיפור הזה במשך... 30 שנה, בעצם שתקת, כאבת, את מספרת שאפילו לא בכית כלפי חוץ, כלומר, את שתקת, לא סיפרת לאף אחד, שתקתי, נכון? שתקתי, אבל כמעט ראש שלי, גם הייתי חולה בבית, בישראל. כן. הייתי חולה. הייתי חולה. ומה היה הרגע הזה, מה היה הרגע הזה, אחרי 30 שנה, כן. שאת אומרת, אני רוצה לספר, אני רוצה לבכות, אני רוצה לכאוב על הילדים אבל שלי. אבל בבית אני בוהה, אני מספרת. לא, לא אמרתי לזה משרד, לא אמרתי. אבל אמרתי שלושה ילדים נפטרו בכל מקום. הם יהודים כולם. המשפחה יהודים, כולם יהודים. ברווחה גם אמרתי, שלושה ילדים נפטרו לי. אבל לא חשבתי יהיה כזה. מה שקורה שם בעצם היא שברה את הדברים האלה ולא סיפרה, היא אמרה לי, הגעתי לארץ כמו נפוחה, כמו דובה. כן, דובה לא, בעברית, לא, דובה בעברית זה... לא בקיתי בכלל, לא יצא לי דמעות. לא יצא לך אני, דמעות. אני התאבשתי, לא. היא הייתה בבית כן. יבשה ומלאה.
היא אמרה שהגיעה לארץ כמו דובה, שזה דלעת, וכששאלתי אותה למה את חושבת שזה ככה, אז היא סיפרה שדלעת היא נפוחה וקשה. כן. עד שחותכים אותה. שיש חלל ריק בפנים. חלל ריק כן. בפנים, וככה היא הרגישה כל השנים, שהיה לה חלל ריק, שהיא לא השלימה, שהיא לא בכתה, שהיא לא התאבלה. לא בכיתי בכלל. וברגע שבנו את ה... וגם 30 שנה גם השתיקו את זה אגב, גם בארץ השתיקו את זה, לא כל כך דיברו על זה, הציבור כן. לא יודע על זה כל כך. שלי, ואת עוסקת בעניין הזה במסגרת עבודת הדוקטורט שלך, נכון? אני עשיתי עבודת תזה בנושא בתואר השני. היום כן. אני עושה דוקטורט בנושא אחר, אבל אני כתבתי בעקבות זה ספר שמבוסס על רעיונות שעשיתי עם צעירים שעלו במסע כילדים. וגם בסיפור גם שלהם... גם את עלי צריך לומר, כילדה, נכון? גם אני עליתי נכון? כילדה בת חמש. וכשעשיתי את העבודה הזו, אני גיליתי שמתו המון קרובי משפחה. אני ידעתי על סבא שלי, פסאן גידאו, ואח כן. שלו. אבל אחר כך גיליתי שלמשל משפחה שלמה שכמעט נכחדה, איזה 30-50 איש, משפחת בית גילי למשל, ש30 אנשים, מתי. אישה עם 6 ילדים ובעלה, נפטרו גם שם. וגם הילדים האלה הם סיפרו ש... הפעם הראשונה שהם מספרים זה היה במהלך העבודה שעשיתי, ואני חושבת שחייבים להנציח את זה ולספר את זה. אז הנה, גם השיחה הזאת כאן. שלי ותקלה, אני מודה לכם מאוד שבאתם אלינו. גם בעלי נפטר. גם בעלי נפטר אחר כך מהשברון לב. כן, כן, נכון, נכון. תקלה, תודה רבה. תודה שבאתם אלינו. שלי, תודה גם לך. תודה רבה.